בונות עתיד. שלומי דמס וחמי תמיר עוזרות לכם להבין את שוק הדיור הדינמי והמשתנה ולבנות את העתיד שלכם. בוקר טוב שלומית. בוקר טוב חמי. אנחנו היום בפרק שהוא SOS קצת. אנחנו קצת, השוק קצת בשיגעון, ואנחנו חייבים לעשות סדר למאזינים שלנו. כן, יש מין תחושה כזאת של עברה תקופה של כל העליות האלה, ופתאום אנשים מתחילים להרגיש את זה בהתנהלות החודשית שלהם. אז זהו, אז אני אגיד לך מה קורה לי. אני מקבלת המון פניות מקונים שבעצם רכשו דירות. כן. בשנתיים האחרונות, 3 שנים האחרונות, ובעצם כשהם לקחו את המשכנתה, בוא נגיד 1%, אוקיי? זה פריים מינוס חצי, אחוז. סבבה, נעשה את זה קל ופשוט למאזינים. ועם הריביות והאינפלציה וכל התקשורת והמולה מסביב, בעצם המשכנתה שלהם עלתה באופן משמעותי. כלומר, הם נמצאים היום בוא נגיד ככה 100 שקלים, שהמשכנתה עלתה, וזה בנוסף בכלל לכל מה שמסביב. בוא נדבר על יוקר המחיה, בוא נדבר על כל ההלוואות האחרות. הלוואות אחרות. עכשיו, בדרך כלל מי שבעצם פונה, הרוב זה זוגות צעירים, שזה דירות ראשונות שלהם, או משפרי דיור. עכשיו, כשאנחנו מדברים על זוגות צעירים, אז זה מדבר על ילדים קטנים שבגנים. נכון. זה הסופר, הדברים הבסיסיים, עלו במחירים כאילו לא נורמליים. נכון. אני עד לא מזמן קניתי משהו שעלה לי 102 שקל, הייתי בסופר השבוע ועולה לי 140 שקל. הפער הוא פשוט, הוא לא הגיוני. מטורף. והמשכורות לא עלו. המשכורות לא עלו, אין מה לעשות. ואנחנו נמצאים במצב שאיך מתקדמים מכאן? בואי תספרי מה... תראי. לאן זה הולך? מה אנחנו יכולים לעשות? אוקיי. קודם כל אנחנו היום מנסות בפרק הזה לתת את האור. ואיך למצוא את הדרכים, מה כן אפשר לעשות. ואני אתחיל קודם כל להסביר מה קרה. אוקיי? בואי נתחיל להבין מה קרה. איך הגענו לזה. איך הגענו לזה, כן. ומתוך זה באמת נצא לפתרונות, נבין איך אנחנו יכולים מפה לצמוח הלאה. האם יש אור בקצה המנהרה? תמיד יש אור בקצה המנהרה, ותכף אנחנו נחשוב. אז קודם כל צריך להבין שבתקופה האחרונה, אם אנחנו מדברים 10 שנים אחורנית, היה לנו תקופה מאוד שקטה, מאוד תקופה שהייתה בוודאות, ולא הייתה אינפלציה, לא היו עליות מחירים, היה שקט, הריביות היו מאוד נמוכות, יכולנו לקחת הלוואות, היינו חיים בשפע מטורף, ולא הרגשנו כל כך חוסר, אוקיי? בעצם מה שקרה, זה שבגלל כל האפקט קורונה וכל מיני דברים שהיו בשוק, האינפלציה הלכה וגדלה. ומה זה אומר? אבל זה גם לא בארץ, נכון? גם בחול. נכון. כלומר, יש השפעות גם ממה נכון. שקורה בעולם עצמו. העולם בעצמו בכלל, האינפלציה שם בכלל דהרה בעשרות אחוזים, שם זה דו ספרתי. אצלנו אנחנו מאוד מאוד דואגים שזה יהיה דו ספרתי נמוך, בשביל זה כל מה שקרה. בעצם היה עליית מחירים, אינפלציה, ובשביל לבסט את האינפלציה, נגיד בנק ישראל בא ודואג ואומר, רגע, בואו נעלה את מחיר הכסף, אנשים פחות ישתמשו בכסף לקניות, ואז המחירים לא יעלו. אוקיי, ככה מבסטים אינפלציה. ובאמת עליית הריביות, בגלל שאינפלציה הייתה כבר מאוד גבוהה, ומאוד חששו 5, 6 ו7%, אמרו רגע, התחילו לעלות הריבית, והריבית עלתה 10 פעמים, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות שזה היה 1.6 הפריים, והיום הוא 6.25, אנחנו מאוד מקווים שזה לא ימשיך לעלות, תכף נדבר על זה. הפעמיים האחרונות לא העלו את הריבית. נכון, הפעמיים האחרונות לא העלו את הריבית, כי באמת מרגישים שהאינפלציה קצת נסוגה, אבל אני מסתכלת על החודש האחרון, והוא עלה ב0.5%. זאת אומרת שאם אני מסתכלת על השנה בכלל, אנחנו נמצאים ב4.1. ואת יודעת מה היעד של בנק ישראל? היעד של בנק ישראל הוא להגיע בין 2-3%. כל עוד אנחנו לא שם, הריבית תהיה גבוהה, ויכול להיות שהיא תעלה שוב בחודש הבא. אנחנו לא יודעים, אנחנו מאוד מקווים שלא, אבל צריך להיות מוכנים לזה, אוקיי?
ובעצם זה העלה לנו, את מה זה העלה? זה העלה לא רק את המשכנתה, במשכנתה יש מרכיב שהוא מרכיב הפריים, ששם ספגנו את העלייה הגדולה. כי כשהפריים היה מאוד זול ומאוד נוח, נכון. מרבית האנשים לקחו את מרבית המשכנתה בפריים. כן, תכף אני אפרט איזה סוג של אנשים, אבל כן, מרכיב הפריים הוא זה שספג את העלייה משמעותית, ושם אנחנו רואים את ההחזר שקפץ בצורה משמעותית. וזה משהו שלא נצפה, כלומר זה בא די... תראי, תמיד ידענו שהפריים הוא לא במקום שלו, זאת אומרת 1.6, זה לא היה הגיוני שהוא יהיה שם. אבל אמרנו, כשהפריים יעלה, נמחזר. אז הנה הפריים עלה, ואנחנו צריכים לטפל בזה. אז בעצם יש לנו צד אחד, שהפריים באמת עלה במשכנתה, אבל הוא עלה בעוד מקומות, הוא עלה בכל ההלוואות שקיימות לנו בחשבון. זאת אומרת, אם פעם, את יודעת, לקחנו משכנתה ובא הבנק ואמר, בואו תיכנסו, תעבירו חשבון, ניתן לכם הלוואת הצטרפות, 70-80 אלף שקל בפריים, מינוס חצי, מינוס 0.75, יאללה, אחוז, שטויות, אנחנו ניקח את ההלוואה הזאת. היום ההלוואה הזאת 100% קפץ ל5, ל6%, ואז וואו, ההחזרים הם באמת משמעותיים, ובואו, הלוואה כבר פחות, אם אני לא צריך חייב אותה, היא לא כזאת כדאית, אוקיי? ולכן, ההלוואות האלה עלו, ואז אנחנו לא מרגישים את זה רק במשכנתה, אנחנו מרגישים את זה בכל הלוואה שיש לנו בעו"ש, אוקיי? ובאמת, בואי ניכנס רגע, לאיזה מהאנשים, מהאוכלוסיות? כן, מי בעצם לקח את המשכנתאות באמת באחוז פריים מאוד מאוד גבוה. נכון. יש לנו כמה אנשים שאנחנו צריכים, באמת אוכלוסיות שאני ככה יודעת לשים עליהם את היד, ששם יש לנו עלייה משמעותית. אחד, זה אנשים שלקחו את המשכנתה ב-2018. ב-2018 עברו 5 שנים עד היום, אנחנו ב-2023, והמשתנה כל 5 שנים, שהייתה אז מאוד נמוכה, קחו את זה בריבית של 1.8, 2.2, 2.3, עכשיו זה קפץ בצורה משמעותית, זאת אומרת היה להם שינוי של הריבית בתחנה, והריבית הזאת עלתה לכיוון 4.5, 5, צמוד מדד, זה קטסטרופה, אוקיי? לכן כל האנשים שלקחו ב-2018, חייבים לבדוק את המשכנתה שלהם. ולראות מתי הולך להיות השינוי, אם היה השינוי, ואיך להטיב. יש היום חלופות טובות שאפשר לעשות ולמזער ולהוריד את ההחזר ולסדר את הדברים בהתאם למה שהלקוחות רוצים, אוקיי? זה סוג אוכלוסייה אחד. החבר'ה האחרים בין 2021 ל-2022, אם אנחנו מודדים את זה, 46% מסך המשכנתה שנלקחה בשנים האלה, היה בפריים. כמעט 50%. וואו, שזה המון. בדיוק על אלה שדיברת. כן. ואז 50% מהמשכנתה, ובואו, אנחנו יודעות, המשכנתאות היום נעות 1,000,000, 1,200,000, 800, 1.5 מיליון, גם 2 מיליון, נכון? אז תחשבי ש50% מזה בפריים, בום, ההחזר עלה לנו ב-400, 500, 600, 700 שקל, ואפילו גם 1,200 ו-1,500 שקל. אנשים הגיעו למצב שהם משלמים 11,000 שקל בחודש משכנתה. נכון. וזה מטורף. אז אם אתה לא עובד בהייטק, או לא עובד במשכורות, באמת ששני בני הזוג מביאים משכורת גדולה ויפה, זה אני יכולה להגיד לך... שובר שוויון, כמו שאומרים. שגם אנשי ההייטק, אוקיי? שאנחנו בנינו על זה, שהם יקבלו בונוסים מאוד גדולים, וידענו כי זה מה שהיה בשנים הקודמות. נכון. ובנינו על זה שהם יחסו בדרך, בגלל זה שמנו בפריים, כי אמרנו, פריים אפשר לחסות אותו מתי שאנחנו רוצים. פתאום אין את זה. לא מגיעים הבונוסים האלה. יש קיצוצים, יש זה, לא מגיעים הבונוסים האלה, ואנחנו נמצאים בבעיה, ואנחנו לא יכולים לחסות. ולא רק שאנחנו לא יכולים לחסות, גם ההחזר עלה בגלל זה. אז פה צריך לעשות חישוב מסלול מחדש, של כל החבר'ה האלה, ולראות מה אנחנו יכולים לעשות ולבנות את זה. איך לבנות את זה מחדש. לבנות את זה מחדש, כן. כל נושא המחזורים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו. אני אשאל אותך עוד שאלה, את יודעת, אנחנו כאילו מדברים עכשיו על 5%, זה. אני זוכרת שהיו שנים שגם הריביות היו הרבה יותר גבוהות. נכון. ועדיין אנשים לקחו משכנתאות.
ועדיין... כן, בוודאי. אבל מה שככה אני חושבת על זה, שבזמנו שבאמת היו ריביות כאלה גבוהות, המחירים של הדירות לא היו בגובה כזה, אז ככה שזה לא היה משמעותי, כמו שהיום כשאת לוקחת 1.5 מיליון משכנתה, אז זה די כואב בבטן. שני דברים אני יכולה להגיד לך. א', שם אז זה לא היה עלייה דרמטית מ-1.6 ל-6, ואז אנשים אמרו, אז אנשים חיו. כן, התבשלו כמו צפרדע. חיו את זה, עבדו את זה, אז הריבית היא 4, היא 5, ככה זה. ואז הכל בסדר, ולקחו משכנתאות, והיה זה נכון, שאז גם מחירי הדיור היו אחרים, והריביות, סכום המשכנתה היה יותר נמוך מהיום, אבל כן, את יודעת, אנשים התרגלו, ולכן היו לנו ריביות כאלה. היום, בגלל המעבר הדרסטי הזה, אז פתאום אנשים מרגישים... זה מ-0 ל-100. פתאום אנשים אומרים, רגע, מה, אני לא אקנה בית בכזאת ריבית. נכון. אוקיי? ואני שואלת אותך עכשיו, את חושבת שבאמת נכון לעצור את הרכישת דירות עכשיו? אני חושבת שלא, ואני אגיד לך גם למה. את מרגישה את זה, וגם אני מרגישה את זה, שהבנקים מחזרים היום אחרינו, נכון. גם אחרייך, גם אחריי, כדי שנביא כמה שיותר לקוחות. כלומר, שהמומנט של הריבית הוא לא האישיו פה בסיפור הזה. היום הם מוכנים להתגמש ולקבל כמעט כל הכוח, על מנת שתהיה תנועתיות בבנק. הם יושבים שם עם, בוא נגיד ככה, נכון. לפני חצי שנה, הם לא נשמו, ואם היינו רוצים שמאי, לא היינו משיגים במהירות כזו, ואם היינו צריכים אישור מיוחד או כל דבר כזה, היינו צריכים לחכות ולהתחנן ולרדת על הברכיים, כדי שמישהו יתייחס אלינו. והיום יש להם זמן פנוי ממש, כי באמת אנחנו רואים את התא של העסקאות, ואז בעצם הם פונים אלינו ואומרים, תביאו כל הכוח, אנחנו נעשה מה שביכולתנו. נכון. בואי תגידי לי מהצד שלך, כי אני בעצם יותר בצד התיווכי של העניין, אבל את כיועצת משכנתאות, את מרגישה את הפעילות מול הבנקים, את התחרויות, את הכל. בואי תספרי איך זה נראה מהצד שלך. היום זה באמת מצב שהבנקים מאשרים הכל. זאת אומרת, אם פעם לקוח היה ככה קצת צולע, היה לו החזר פה, משהו לא היה תקין, וזה אומרים לי, לא, שילך לחוץ בנקאי, אנחנו לא מאשרים אותו. היום, בגלל שאין הרבה עסקאות, אז הם מאשרים יותר. הם מאשרים לנו את אלה שבאמת כבר לא פאר היצירה, איך המנהלת שלי הייתה אומרת. הם לא פאר היצירה, והכל, וגם אם זה היה בעבר משהו, והיום כבר יותר בסדר, ואנחנו באמת יודעים שאותם חבר'ה כבר עולים על המסלול, ואני באה ומסבירה את זה לבנק, ונותנת להם שכל ורוגע באישור, מאשרים לי, אוקיי? מאשרים דברים. בנוסף לזה, בגלל שאנחנו אין הרבה עסקאות, התחרות היא מטורפת. בעצם כל בנק מתקשר אליי 4-5 פעמים על בקשה, ואומר לי, שלומית, תקשיבי, אנחנו נלחמים עליו. את לא לוקחת אותו לבנק אחר, אנחנו נלחמים עליו. וזה הכיף. פה באמת זה תקופות שאני הכי מאושרת. למה אני הכי מאושרת? כי אני יכולה לדעת שאני דואגת ללקוחות שלי, לבסט שיקבלו. הם לא יקבלו כאלה ריביות בתקופות אחרות, אוקיי? ואז אני באמת, נכון שהחשיבה שלי בהרכב המשכנתה שונה ממה שהיה לפני שנה וחצי. שונה. למה זה שונה? כי היום החשיבה שלי היא באמת לקחת היום את המשכנתה, ומה יקרה בעוד 4-5 שנים. או שנעשה חישוב מסלול מחדש ונמחזר. דרך אגב, אפשר למחזר תמיד, אנשים תמיד פוחדים, אני יכול למחזר, אני לא יכול... ברגע שלקחת את המשכנתה למחרת, אתה יכול למחזר אותה. אוקיי? אז מבחינת המחזורים אפשר לעשות. היום, בגלל שהמרווחים, הם רבים הרי על מה הם מתווכחים איתנו? על המרווח. על המרווח, כמה באמת הם מרוויחים על עסקה. רק בואו נסביר מה זה מרווח, כי הרבה אנשים לא מבינים מה זה מרווח. אני אסביר. כן, תסבירי מה זה המרווח הזה, על מה אנחנו מדברים. כשאני מסתכלת על הלוואה, בואו ניקח את המסלול של המשתנות, בסדר? כן. הריבית המשתנה היא בנויה בצורה של נוסחה. אני חותמת היום על נוסחה, אני לא חותמת על מספר, אוקיי? אני חותמת היום על נוסחה. מה זה הנוסחה הזאת? הרי בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים, יהיה לנו שינוי. הבנק לא מחליט לשנות איך שבא לו, הבנק מחליט לשנות על פי הנוסחה שחתמנו בהסכם הלוואה, אוקיי? מה כתוב בנוסחה הזאת? הנוסחה הזאת בנויה בעצם מעוגן פלוס תוספת. על התוספת אני רבה
זה המיקוח שלי, ומה זה עוגן? כי אני שמעתי אותך, כשהיינו פה בדרך, כן. כשהגענו לפה, אז היית כמה עם הבנקים כל הדרך, כן. שנייה לא הפסק לדבר איתם, והמילה עוגן חזרה פעם אחרי פעם. נכון. אז אני אגיד, זה עוגן פלוס תוספת, על התוספת אני רבה בין הבנקים, כן. זאת אומרת, אם אני יכולה להגיד לך, לפני שנה וחצי היה תוספת של 2.5, היום אני מגיעה גם לתוספת פלוס 1, שתביני עד כמה אנחנו יכולים לרב עם הבנקים, ואז יש לנו את העוגן. העוגן עצמו הוא על בסיס אג"חים, אוקיי? זאת אומרת, תשואות האג"ח הם שקובעות לי את עלויות הגיוס. הבנק קונה כסף ומוכר כסף. נכון. אוקיי? הוא קונה כסף בעלות מסוימת, נותן תוספת, היום זה 1%, ומוכר את אותה הלוואה. העוגן הזה היום הוא גבוה, בעוד 5 שנים הוא ירד. ואז מה אני עושה? אני לוקחת הלוואה כזאת במרווח מאוד נמוך, כי היום אני יכולה לריב, ואז כשיש את השינוי, בום, צונחת הריבית בצורה מטורפת. דרך אגב, מה קרה לאנשים שלקחו ב-2018 שדיברנו? היום העוגן הוא מאוד גבוה, אז הוא היה נמוך, כן. היה להם גם מרווח גבוה שהבנקים לקחו 2.5, תחשבי עכשיו העוגן הוא מאוד גבוה, פלוס ה-2.5, אני מגיעה ל5-6%. וואו, אוקיי? אז כן. אז לכן, היום העוגן הוא אמנם גבוה, מרווח נמוך, אני מסתכלת קדימה, אני אומרת, אוקיי, לקחתי היום, בסדר, קניתי את הדירה, עשיתי את העסקה שאני רוצה לעשות, עוד 5 שנים, בום, זה יורד לבד, בלי מחזור, בלי לעשות שום דבר. אוקיי? אז זה העוגן הזה שמדברים עליו המון, על בסיס תשואות האג"ח, שזה דברים שמשתנים לנו כל הזמן. עכשיו, למה שמעת אותי מדברת על העוגן? כי העוגן משתנה לי פעמיים בחודש. למשל, בבנק מזרח הוא משתנה פעמיים בחודש, ב-11 וב-25. אני מחכה ל-22 לחודש, בשביל להבין. מה קורה עם העוגן? מה קורה עם העוגן, ואז אני אומרת להם, תשחררו את הכסף ללקוחות, אל תשחררו את הכסף, נחכה עוד טיפה, זה ירד. פה כבר המשחקים שלי, כשאני ככה בתוך השוק ויודעת מה העוגנים עושים, אז אני יודעת להגיד, תשחררו או לא תשחררו את הכסף, כי לפעמים אנשים לא חייבים את הכסף עכשיו, אבל אנחנו משחקים עם זה. נכון. אז זה המשחקים שלנו, זה הכיף בעבודה לדעת, וואלה, הצלחתי עוד טיפה להוריד ללקוחות את ה... כשאתה נמצא בתוך העניינים ביום יום, הרבה יותר קל, כי אני אגיד לך, למשל, הרבה פעמים גם לקוחות אומרים לי, למה אני צריך יועצת משכנתאות, למה אני צריך יועצת משכנתאות, וזה בדיוק הנקודה, למה צריך, כי הבנקים לא מספרים את כל הדברים האלה. נכון. הבנקים, אין מה לעשות, כל אחד מרוויח למחיה טוב, הבנקים רוצים להרוויח, וזה בסדר גמור, זו העבודה שלהם, אבל מצד שני, כשלוקחים איש מקצוע, אז זה בדיוק הנקודות הקטנות האלה, שעושות את ההבדל. כן. וזה יכול להיות גם בסדרי גודל של עשרות אחוזים לאורך השנים. נכון. עכשיו אני מרגישה שהשאלות שבאות מהלקוחות, זה בעצם, רגע שלומית, אולי המחירים ירדו, אולי לא היום נשחרר את המשכנתה, אולי נחכה עם הדברים האלה. מה את מרגישה בשוק היום? אז אני אגיד לך, השוק הוא תמיד כמו לונה פארק. שוב, עלייה דרסטית כמו שהייתה בשנתיים האחרונות, לא חושבת שהיה אי פעם בכזו, באחוזים כאלה גבוהים. כן. עכשיו, השוק באיזשהו שלב תמיד מאזן את עצמו. אני מניחה שסביב אמצע סוף 2024, יכול להיות שקצת נרגיש שזה מתאזן והמחירים יתחילו לעלות. זה הכל גם תלוי גם במה קורה עם הבנייה. הרי כבר עשינו כמה פרקים ודיברנו על זה שכרגע גם הקבלנים ומי שבונה פרויקטים חדשים, אז הם גם כן נמצאים באיזה סוג של עצירה. עצירה מהחלטה או עצירה כי זה המצב. כן. והם מוכנים להתפשר ולהגיע ולתת תנאים מועדפים למי שבא וקונה. ומצד שני יש את היד שנייה. עכשיו יד שנייה כמובן מושפעת הרבה פעמים בגלל שמדובר באנשים פרטיים ולא בחברות. אז הם מאוד מושפעים גם מהתקשורת. מה קורה בתקשורת? אם התקשורת, שזה גם היה חלק מעליית המחירים. נכון. כשהתקשורת באה וצעקה, המחירים עולים, היא לא באה ואמרה איפה המחירים עולים. הרי אנחנו מדברים על מדינה שלמה ולפעמים בניין לבניין יש הבדל, כאילו בניין אחד יכול לעלות המחיר ובניין שני שצמוד אליו לא יקרה שום דבר. וואו. בגלל המצב של הבניין, בגלל הגיל של הבניין. יש לנו עוד הרבה משתנים נוספים. מלא משתנים, זה עם בניין גם שהולך לפינוי בינוי או לא הולך לפינוי בינוי. כן. מצב הדירות,
כלומר, הכל, יש פה המון המון מצבים משתנים, שתמיד אנחנו צריכים להסתכל עליהם פר דירה, פר שכונה, פר רחוב, פר עיר. אני אגיד לך, איפה אני רואה את זה? אני רואה את זה היום בפרויקטים חדשים, נכון. בכלל במכרזים, שתביני, עד עכשיו, 80% מהמכרזים של קרקעות לא נמכרו, זאת אומרת, זה אומר שהולך להיות תהיה קפיצה. ייבוש דירות, נכון. בתקופה הקרובה, זה אומר שלא יהיו פרויקטים חדשים, שלא יהיו דירות חדשות, ואז ככל שאנחנו נגיע לעוד יותר מחסור של דירות, נכון. המחירים יקפצו אחר, בדיוק. ולכן הילודה ממשיכה. אני אומרת, היום יש נכון. הזדמנויות שאנחנו יכולים לראות אותם גם בקבלנים, שאני רואה שהם עושים המון מבצעים. עם 1595, כל אלה. נכון, עושים הרבה מבצעים, כי רק בעוד 3 שנים אתה תקבל את הבית, אז הם עושים הרבה מבצעים בשביל למכור, כי הם חייבים למכור בשביל הליווי הבנקאי. אז יש פה הזדמנויות, ואיך כולם אומרים, זה שוק של קונים. נכון, אנחנו מרגישים את זה ממש. כי קונה יכול ברגע האחרון היום לבוא ולהגיד, פוס יוצא מהמשחק, או שאתם מורידים לי את המחיר, או שאתם זה. ואנחנו רואים את הדברים האלה, זה דברים שהם קורים. עכשיו, זה משהו בעצם כרגע קצת מוריד את המחירים, או מקבע אותם, זה תלוי עוד דבר. דרך אגב, הנתון האחרון, שהמדד המחירים של הדירות, ירד ב-0.4. ב-0.4 זה הנתון האחרון. זאת אומרת, אנחנו מרגישים איזושהי ירידה, לא דרמטית, אבל מרגישים איזושהי אווירה. בדרך כלל זה החבר'ה שלחוצים למכור את הדירות, כן, שקנו מקבלן, ואז והם צריכים להיכנס, או צריכים, או קנו משהו יד שנייה אפילו, וחייבים למכור. נכון. והם מעדיפים גם אפילו לרדת במחיר, העיקר למכור. העיקר להיות אחרי זה, בוודאי. אז זהו, אז פה אני חושבת שפה מתבסס הירידות שאנחנו רואים היום בשוק. נכון, כי שאר האנשים פשוט לא מוכרים. נכון. הם יושבים ומחכים, כי הם המון המון מרגישים גם את ההתלבטות של מה אני אקנה. עכשיו, כשאתה משחלף דירות, הרי זה לא באמת משנה. זה לא משנה אם המחירים הם כרגע נמוכים או גבוהים. זה בא בהלימה. כלומר, אם אתה תמכור גבוה, אתה תקנה גבוה. אם אתה תמכור נמוך, אתה תקנה נמוך. כן. זה אותו דבר, זה מביא אותך לאותו מצב. אבל אנשים די פוחדים. הם נמצאים במצב של פחד, גם מבחינת הריביות מהאי-ודאות הזאת. האי-ודאות שדווקא בזמן של אי-ודאות זה זמן לקנות. נכון, זה הזמן הכי טוב. אבל לא כל בן אדם שנמצא באי-ודאות, יכול לחיות עם זה. בדרך כלל מגיע לאיזשהו קיפאון, נכון. והוא פחות עושה. נכון. אז אני חייבת לתת עוד כמה טיפים. שמאוד חשוב, כן. שמאוד חשוב. א', אפרופו דיברנו על הנושא של קנו ועדיין לא מכרו. נכון. אז יש כל מיני פתרונות, אוקיי? אם אתם נמצאים במצב שאתם קניתם ולא הצלחתם למכור, אז למשל יש לי לקוח עכשיו שהיה לנו חצי שנה זמן עד לניתן את הכסף של הרכישה, הוא מצא נכס, הוא כל כך רצה את הנכס, הוא קנה אותו, ואז הוא אמר, יש לי חצי שנה למכור, אבל פתאום החצי שנה הזאת הולכת ובורחת לנו. נכון. אז מה אנחנו עושים? במקרה שלו, אני אתן דוגמה, כן. אני הולכת ועושה משכנתה הפוכה על הנכס של ההורים, רק לתקופה קצרה, עד אשר באמת אנחנו נמכור את הנכס, אוקיי? בשביל לא להתאבד, בשביל לא למכור זה, גם כשהוא הוריד את המחיר הוא לא יצטרך למכור, אז אנחנו לא מתאבדים, אז כן. אנחנו עושים פתרונות. אז למשל, עשיתי פה משכנתה הפוכה, ואחר כך ואז אנחנו משלמים את התשלום הבא, ואז יש לי עוד כמה חודשים, ואז אני מחכה. זאת אומרת, אני מוצאת פתרונות לתת לאנשים אוויר. כן, פתרונות יצירתיים. כן, עד באמת למחירה, ואז אנחנו זה. מנגד, יש אנשים שבאמת ההתנהלות החודשית, אם אני חוזרת למה שאמרת בהתחלה, מתחילה לחנוק, ואז הם אומרים, לא, אני לא יכול להישאר בבית הזה, אני צריך למכור אותו. כי המשכנתה, כי ההלוואות, כי הזה אני צריך למכור. ואני אומרת, רגע, אבל עד שהגענו לבית הזה, כל כך הרבה קשה עבדנו בשביל להגיע לבית הזה, בשביל לחסוך את ההון עצמי וכו'. אז דקה לפני שאנחנו, מה שנקרא, שוברים את הכלים, יש פתרונות גם לזה. זאת אומרת, אם יש לי הלוואות, שהן באמת הלוואות שחונקות אותי בעו"ש, אני יכולה לקחת את ההלוואות האלה,
ולפרוס אותם ולצרף אותם למשכנתה ולפרוס אותם. אבל לא לחכות לא לחכות להיחנקות. בדיוק, למצב דקה לפני. שמתחילים לחזור דברים בחשבון, אתם חייבים להיות בקונטרול. יד על הדופק כל הזמן, לבדוק כל בוקר את החשבון. לבדוק את החשבון, לראות מה קורה בחשבון, לעשות דקה חשיבה, מה ההוצאות, מה ההכנסות שלי, האם ההוצאות יותר גדולות מההכנסות, אני כבר צריך להתחיל לחשוב. זאת אומרת, מה שהיה, העלייה הזאת הייתה, ואז אמרו, התגלגלנו, אנחנו כבר בחגים, החגים מתחילים עוד יותר לעצור אותנו. לחנוק. חברים, תשימו לב, קחו את החשבון בנק, תפתחו, תחשבו הוצאות, תחשבו הכנסות, תראו איך אנחנו, באיזה מצב אנחנו נמצאים. ברגע שאנחנו רואים שההוצאות שלנו הרבה יותר גדולות מההכנסות, בואו נחשוב מה אפשר לצמצם. אחרי זה, בואו נעשה חשיבה האם לקחת את כל ההלוואות האלה שכל כך תפחו לנו, ואולי כדאי לעשות אותם למחזור. נכון, להכניס אותם, לעשות איחוד הלוואות, להכניס את זה לתוך המשכנתה ולראות איך אנחנו עוברים את זה. אבל גם זה צריך להיות בתוכנית. לא לבוא ולשים פלסטר ולקחת עוד הלוואה, זה לא שם, אני לא שם. אני רוצה לעשות איזושהי הבראה כלכלית. כן. אוקיי? תוכנית כלכלית עתידית, כדי שבאמת להיכנס חזרה למסלול, בלי להרגיש שהמים מכסים את הראש כבר, נכון. שאין לאן לברוח. נכון, אני גם יכולה לבוא להגיד לך, באים אליי עסקים שהם עסקים לא גדולים, עסקים קטנים, כמוני, כמוך, שהם לא עכשיו יושבים על מחזורים של מיליונים, אבל יש שם כסף, והם לא מצליחים להתגלגל, והם לא מצליחים להבין לאיפה בורח כסף. אנחנו יושבים, אנחנו עושים חשיבה על העסק, אנחנו בודקים את החשבונות, עושים הפרדות, עושים חשיבה, ובאמת פתאום מרגישים בהירות. כשיש לנו בהירות, כן, יותר קל להתנהל, הרבה יותר קל. בדיוק, איך לעבוד. כן. מה הפתרון? אני מבין את המצוקה, אני מבין איפה אני נמצא, פתאום אני רואה, ההכנסות שלי ככה, ההוצאות שלי הם ככה, לא ראיתי את זה מקודם, עכשיו אני רואה את זה, בואו נחפש פתרון. הרבה יותר קל, אנחנו אמרנו, אנחנו מחפשות את נקודות האור. לגמרי. אז קודם כל בואו נעשה לנו בהירות במצב. כשיהיה לנו בהירות, נדע איך להתקדם ואיך לעשות את זה. אתם לא מצליחים לעשות את זה לבד, קחו איש מקצוע שידע לעשות לכם את הדברים. הזאת, נכון? כי הדברים האלה, לפעמים אנשים אומרים, רגע, עזבי אותי. לא רוצה להסתכל, עזבי אותי, אני לא יכול להתמודד רגשית עם זה. נכון. שבא איש מקצוע, שהוא לא בתוך הרגע שלך. אין את האמוציות שיש ביום יום. הוא יודע לעשות את הדברים, להראות לך את התמונה, ומוצא פתרונות. נכון. וואלה, אפשר לצאת מזה. לא לחכות שיהיו החזרים, ואחר כך בלגני, ואז... כי אז זה אורות אדומים, חשוב להדגיש את זה. ברגע שמתחילות החזרות של משכנתה, נכון. או צ'קים, או הוראות קבע, נכון. זה כבר מתחיל להיות אורות אדומים, ואז בעצם כשבאים לבקש את המחזור, או באים לבקש משכנתה, הבנק מסתכל על זה בצורה קצת שונה, נכון. מאשר כשאנחנו באים 5 דקות לפני, ואומרים, רגע, לפני שאני מגיע לנקודה הזו, בוא נעצור, בוא נעשה חישוב, בוא נעשה סדר, ואז נצא לדרך. אני אגיד לך איך קוראים לזה, קוראים לזה חיווי אשראי, זאת אומרת, כל לקוח היום שבא לקחת משכנתה, שהיא משכנתה לכל מטרה, זאת אומרת, איחוד הלוואות או כאלה דברים, צריך לעבור חיווי אשראי מלא. מה זה אומר? זה אומר שהבנק מוציא עליו את החיווי אשראי, שבחיווי אשראי הוא בנוי מציון, שהציון הגבוה הוא 800, אוקיי? תלוי על איזה אסכולה מסתכלים, אבל 800 זה ציון גבוה, והוא רואה איפה החשבונות בנק שלך, איפה היו לך החזרות, כמה הלוואות לקחת, איך התנהלת בהלוואות, הכל 3 שנים אחורנית. זאת אומרת, שאם היה לי בעיה בהוראות קבע, או שחזרו לי צ'קים, או שקרה לי בזה, יש לי כבר כתם. אוקיי, זה מוריד לי את הציון, יש לי כתם. ואז אנחנו צריכים להביא הסברים, וצריך לחשוב על איך לעשות את זה, ומה היה וכו'. בואו לא נגיע לשם. היו שם אנשים בקורונה, אז אוקיי, אז יש לנו הסבר על קורונה וכאלה, נכון. אנחנו כבר הרבה אחרי הקורונה, אוקיי? חייבים לעשות. אני זוכרת שיחה, אני חייבת ככה, אני זוכרת ששיחה שהגענו לפה באחת ההקלטות, אני זוכרת שיחה שלך עם איזה לקוח,
שאת התקשרת אליו מופתעת ואמרת לו, רגע, לא אמרת לי שהיו לך החזרות וכאלה, אז הוא אמר לך, כן, היה, אבל אני שילמתי יום אחרי. נכון. לא להגיע גם לזה, לא גם שילמתי יום אחרי, כי מה שזה מופיע, גמרנו. נכון. אנשים חושבים שאם היה החזר, והם שילמו את זה שעה אחרי, זה ייעלם. זהו, זה לא נעלם. זה לא. זה לא נעלם, זה קיים וזה נשאר, כן. בדיוק. עכשיו צריך להבין, אנשים גם לא מבינים, ש10 החזרות כאלה, זה חשבון מוגבל. זה חשבון מוגבל. אוקיי? גם אני, לפני שהכנסתי לבנק, לא הבנתי את המושג הזה. ואנשים יכולים לעשות את העסקים שלהם, יש לי לקוח, את העסקים שלו, את לא מבינה איזה אקסלים, והכל מחושב, ולחברות אחרות הוא עושה את הכל בצורה מסודרת. רק אצלו? החשבון שלו, הוא לא הבין בכלל שהוא נמצא במצב של 9 החזרות. וואו. אני אומרת לו, תתעורר חמוד, אתה במצב, וואו, מזל שהוא הגיע. הוא אומר לי, אני לא מאמין. אפילו לא שם לב. ואז פתאום, כי יש הרבה חשבונות. אנשים פותחים חשבון פה וחשבון פה וחשבון פה, לא רואים את כל מה שקורה להם בכל החשבונות, ואין מעקב, ואז שם היו החזרים, הוא בכלל לא ידע. הוא אומר לי, שלומית, יש לי כסף. אני אומרת לו, אני יודעת שיש לך כסף, אבל אתה לא יודע להתנהל. זה א' ב' ההתנהלות. א' ב' זה להתנהל, לצמצם את הכרטיסים, לצמצם את החשבונות. למה? שיהיה לנו שליטה. כי אם אנחנו לא נפתח כל בוקר את החשבון, נסתכל ויהיה לנו 20 חשבונות, אז זה ירד, ופה ירד ושם ירד, ואני מעביר מחשבון לחשבון ועושה את כל המשחקים האלה, זה לא טוב. לא עובד. זה לא עובד. זה עובד אולי לטווח הקצר, זה לא עובד לטווח הארוך, מאבדים שליטה, ואז מתחיל הבלגנים על כלום. ורואים באמת. את זה. אז חיווי אשראי, כמו שאמרת, זה דבר חשוב מאוד. היום רואים הכל על לקוח. פעם היינו מעבירים לבנק אחר, לא ראו מה הבנק הזה עושה. היום רואים הכל. היום הכל שקוף, הכל רואים. אז אנחנו בעצם, איך אנחנו מסכמות את הפרק SOS הזה. אז בואו נתחיל ככה, קודם כל, חברים, אל תפחדו לקנות, אל תפחדו מהמשכנתה, אל תפחדו מכלום, הכל בסדר. נכון. גם עם הכותרות והאנשים שמדברים וכל הדברים האלה, עדיין זה זמן טוב. תדעו שבזמן משבר זה הזמן הכי טוב למכור ולקנות, מכיוון שכל הכוכבים מסתדרים לטובה. זה אומר שמבחינת הבנקים מאוד גמישים ומאוד רוצים לעשות עסקאות, והתחרות היא מאוד גבוהה. היא גבוהה. והם רוצים ומוכנים לעשות הכל כדי שבאמת ייקחו משכנתה. נכון. אבל עדיין, כמו שדיברנו עכשיו, תבדקו שאין לכם ברקסים שאתם עושים לעצמכם, בגלל התנהלות ובאורות אדומים, או כל מיני דברים שבדרך קרו, אופס, שכחתי לשלם, אופס, ברח לי ולא הוספתי, אז כל הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים, אוקיי? נכון. התנהלות נכונה, זה זמן טוב, למרות הכל, ולמרות המצב. ולמרות המצב. אז ה-SOS הזה הוא באמת נקודת אור. לגמרי. אז אני אסכם את נקודות האור שאני רואה. כן. הנקודות האור שאני רואה, זה בואו, אנחנו במצב חדש. אנחנו צריכים פשוט להסתגל למצב החדש. נכון, כמו תמיד. ולהסתגל למצב החדש זה אומר, אם צריך למחזר את המשכנתה, נמחזר אותה, נסדר אותה, נכין את הדברים באמת למצב החדש. אם יש לנו הלוואות, אפשר לאחד אותם ולעשות ולסדר אותם לתקופה הקרובה, איך לעשות את זה בבניית תוכנית, איך זה הולך באמת לחסות את הדברים, אוקיי? אם אנחנו צריכים לרכוש, או אם אנחנו רכשנו ועדיין לא מכרנו, יש פתרונות, לדבר, לחשוב איתי ביחד, אני יכולה לתת לכם פתרונות שבאמת, איך אנחנו יוצאים מהמצבים האלה? יש היום עסקאות, הזדמנויות לעסקאות. מטורפות. למצוא את ההזדמנויות האלה, להיות בשוק, לחשוב על הדברים, ובאמת לראות איך אנחנו... לא לפחד, פשוט לא לפחד. נכון, ובואו, המחירים של הדירות, אם הירידה היא לא תהיה דרמטית, אם יש ירידה קלה, זאת ההזדמנות עכשיו לעשות את זה. אנחנו מאמינים שהריביות בעתיד, זאת אומרת... התמתנו חזרה. עתיד זה אומר לי, אנחנו מאמינים, זאת אומרת, זה כבר תחזיות, את יודעת, האנליסטים מדברים על 2024. 24 באמצע, סוף 24. כן, אמצע סוף של 24. 24 יתחיל להיות איזושהי ירידה בריבית, כי את הריבית יורידו בצורה
הדרגתית, היא לא תהיה עכשיו בצורה בדיוק כמו שהיא עלתה, היא תרד בצורה יותר איטית, בגלל שלא רוצים לגרום לזעזועים בשוק, את יודעת, ועד שהצליחו להוריד את האינפלציה, לא יגרמו למצב שהאינפלציה פתאום תעלה שוב, לכן זה ירד לאט, זה לא יגיע ל-1.6, אוקיי? היינו שם, אנחנו כבר לא נהיה שם, זה יהיה בסביבות ה-3, 3.5, שם זה יגיע, זה יהיה ריבית הפריים, אז לשם אנחנו נהיה, וכל הזמן אנחנו לומדים את השוק, וכל הזמן אנחנו רואים דברים חדשים, וכל הזמן מקבלים אותם, החוכמה היא להיות בתוך השוק ולראות את הדברים. וגם לנצל את ההזדמנות היום לקנות מקבלן, נכון. כי יש היום, הם מוכנים באמת להתגמש בהמון המון דברים, ואני לא בטוחה שזה יחזור, ומה שכן, מה שטוב זה שברגע שאתם גם קונים מקבלן, אתם דבר ראשון תיקחו 100,000 שקל משכנתה. תקבעו נתונים שיש לכם היום, נכון. כי אז בעצם זה מאשר לכם את המשכנתה, כי כשאנחנו מדברים על עוד 3-4 שנים, אנחנו לא יודעים באיזה מצב אנחנו נהיה מבחינת מקום עבודה, מבחינה בריאותית או כל הדברים האלה, שזה בדרך כלל מה שמלחיץ אנשים. אבל מרגע שלקחתם את המשכנתה באותה נקודת זמן, כבר לא מבקשים מאיתנו אף אחד לא מבקש את כל הדברים, זה קיבוע מצב. נכון. אז גם את זה תחשבו. יש הרבה דברים על מה לחשוב, יש הרבה פתרונות. נכון. עכשיו מה שאני גם רוצה להגיד, זה אם יש לכם דברים שאתם מאוד רוצים לשאול אותנו, ומעניין אתכם, אז יש לנו קבוצת וואטסאפ שפתחנו, שאתם יכולים להיכנס ולרשום את כל השאלות שלכם, אנחנו מבטיחות לענות, ובפרקים הבאים, הקישור יהיה בתוך הפרסום עצמו, בכל הפלטפורמות שלנו, גם באתי להגיד יד 2, מתוך רגיל, אבל לא, בספוטיפיי, ביוטיוב, באפל וכל הכישורים. בכל הכישורים, אנחנו בדרך כלל תמיד שולחות את הכישורים, שם באמת יהיו את הדברים, תוכלו לשאול שאלות, אנשים שצריכים ורוצים להתייעץ, תמיד אני זמינה לעזור ולראות איך ניתן לעזור ולקדם את הדברים, אז בשמחה. תודה רבה שלומית. תודה חמי, תודה על הפרק המדהים הזה, אני מאוד מקווה שהצלחנו לעזור לאנשים, לתת להם את האור, ולראות איך אנחנו מתקדמים הלאה בתקופות האלה. תודה רבה. תודה רבה שהאזנתם והאזנתם לנו. אפשר לשמוע אותנו גם בספוטיפיי, אפל פודקאסטים וגוגל פודקאסטים. אם אהבתם את הפרק, אנא דרגו אותנו ב5 כוכבים באפליקציה בה אתם מאזינים, ושתפו את הפרק לפחות לחבר או חברה אחת שיהנו ממנו. זה יעזור לנו להפיק עבורכם עוד תוכן. אם יש לכם רעיונות לפרקים נוספים או לנושאים שתרצו שנדבר עליהם, צרו איתנו קשר. מוזמנים לבקר בפייסבוק, באינסטגרם, ביוטיוב ובטיקטוק שלנו. נתראה בפרקים הבאים.